אז יהיה לי גרושה בתעודת זהות בעוד איזה כמה שנים. אז מה? כלבה. זה מחובר זה וזה? מה יש לך לומר? בדיוק. מה שהתחלתי לומר על הארכיטקטורה בישראל? שהיא מפריחה! העץ גדול על הפרסום גדול על העץ. אין בכלל לא דבר כזה. צדי, לא. לא. כאילו לא היה תלוי בך, היית עדיין במערכת יחסים איתו. כן. זה הצוואר המרשים, שרירי החזה. אנחנו עדות, רוסיה זה העולם כולו, כאילו יש את רוסיה וכל זה זה עדות. את יודעת את זה? אני לא יודע, שנייה, אני צריך את הסיגר שלי, מה את אומרת? לא! מה זה, דילדו? אני עד כדי כך נואש. מה זה? בלי מיקרופונים אפילו. בלי... אמא שלך זונה. יוצאים מגיל 16 ומתחתנים בסוף? ואז מקיאים אחד לשם. הלכתי לעשות סוד בגיל 11 וחצי. לא. אני כל כך פגועה. כי הייתי אמורה לעשות סוד, מה, הייתי צריכה להוריד את התחתונים גם? איזה צעירה את קצת קשה שאני לא יודעת אם אצבע את השיער שלי באדום או חום. כי אין לי טוש מתאים בצד. אני עכשיו הולכת לצבוע את השיער, מסתבר. אין לי כוח. כי בא לי נורא לצבוע את השיער מאיזושהי סיבה. אמא אבא? אמא. אני לא יודעת. אבא! טל, בחלב. חג שמח. לא נקברים בכולם. אומייגאד. It's the Shirda and Kaufer show! Yay! זה הקט קסמים. מה זה כנראה? שזה בערך 6 שעות לפני. תגיד עליי. ממי! ממי! בואי סמפונים עם מוליך. כן, נכון. עם מוליך. זה הרבה יותר קל. הם גם קטנים כאלה. עומדים עליו. אנחנו לא רוצות לדבר על זה. זאת גויה. זאת ממורמרת. זאת פרחה אלוהים לשמור. אתה בעל! שבור את הביצים. So take the photographs and still frames in your mind. Hanging on a shelf and good having good times. Take to some memories and asking on trial. For what it's worth, it was worth all the תמות ורועשות בגלל המצלמה? לא, עכשיו אני מבין למה צריך להגיד את המוזר, כי המצלמה דלוקה, אז אני צריך להרוג אותי, להגיד את המצלמה דלוקה? תראה, אתה יודע שאני רואה שתמיד. לא ככה, זה לא ביחד, עכשיו זה The Power of Two. עכשיו לורנטה בא ובכלל לא. ואתם תהיו מחושפות. טיפה אופרי. רגע, לא. בשביל הפת. לא, לא.
for something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. זה שיר יפה זהו. שיר ושטור שחושבים על המילים. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the אוהבת time לכם of ואוהבת your אתכם. life.